עומדים שעות מחכים שמשיח יבוא משיח איש מפתח ידו בכל ויד כל בו ענן סמיך בירוחם ממצמץ בשפתיו יהודה מסתכל בשעון ומפלבל בעיניו משרד בצפון ארצי אלי בעם יועץ אחר הצהריים ובחוץ העולם מתרוצץ נוחת זמזם עומד תביא לנו קפה משיח לא בא משיח גם לא מטלפן שתיקה כללית חמישה אנשים מתוחים הדלת נפתחת וירדנה כולה חיוכים השחור ליהודה התה לארצי אלי הבן ירדנה יוצאת עזרה לא מפסיק לאשם נקיכם מתחלפת שעה בשעה זקן ארצי אלי יודע שהוא לא טעה נוטף זהה ומראים בקולו על הבן משיח לא בא משיח גם לא מטלפן פעמון הכניסה מנסה את דבשת המזגן מקפיץ את ירוחם לדלת חותך באשן ארצי אלי הבן מסתכל על אביב מהצד ובפתח מתגלה שוטר עם הכובע ביד יהודה אומר משהו בטח קרה אומר לו ירוחם סתם לא שולחים משטרה אומר השוטר הייתה תאונה ולכן המשיח לא בא משיח גם לא מטלפן תאונה למי שואל ארצי אלי הבן תאונה למדינה עונה השוטר המסכן הבורסה נפלה אנשים קופצים מהגג גם משיח קפץ והודיעו שהוא נהרג הכל עבור בוכה עזרא דהן הקבלן משיח בשמיים ואנחנו בלי הכסף כאן וירדנה היפה ממלמלת זה לא ייתכן משיח לא יבוא משיח גם לא יתלפן דצמבר המזעקו כותרות בעיתון ושר האוצר נתן במבט רעיון הציבור מטומטם ולכן הציבור משלם מה שבא בקלות באותה הקלות ייעלם האזרח הקטן נאלץ לשלם בגדול ואותי מעניינת ירדנה יותר מהכל הולך למילואים כן וסופר את הכסף שאין במשיח לא בא Oh, no.